גם במסגרת השגרה החדשה, כולנו עדיין יכולים לצרוך תרבות ולבלות, רק אחרת. נצלו את הזמן לקרוא את הספר שהתחיל להעלות אבק. זו גם יופי של הזדמנות לצפות בתכנים רבים, בטלוויזיה ובאינטרנט, כמו סרטים, סדרות, הרצאות ומופעים. האזינו למגוון רחב של פודקאסטים בנושאים שונים, או למוזיקה בתחנות הרדיו השונות. השלימו פערים עם חברים שלא דיברתם איתם לאחרונה, או עם בני המשפחה. הפגישה איתם יכולה להיות גם טלפונית או וירטואלית. עשו כושר עם סרטונים מהאינטרנט. תופתעו לגלות כמה רעיונות לאימוני כושר יש ברשת. זכרו, זהו רק מצב זמני. כולנו עוד נחזור לצרוך תרבות ולבלות, כמו שאנחנו רגילים. נלחמים בנגיף קורונה. יחד ננצח. מידע נוסף בפורטל חירום לאומי. info.orf.org.il